זה היה בושה להסתכל נגד נשים, לדחוף, להריב. אני כמאמן התביישתי מה שהם עשו. שלושה גברים מעיפים אותי לאאוט! ומה את רוצה עכשיו? הפאוול! מה, עובדת סוציאלית את רוצה עכשיו? אמרתי לעצמי, מה קורה פה? הגברים מנסים את הכוח שלהם להפיל אותנו למטה כי הם רואים שאנחנו משחקות טוב? יאללה, בנות! סילבי, יאללה, צי! לך, יאללה, יאללה! לכי! צ'ורו, באס! אשכנזי דחף אותה. פשוט שיחקו איתי, ברוטלי, אלים. זה כבר לא כדורגל, זה גן חיות. מה נשגר איתם? תרגי, תרגי. אל תגיד לי, תרגי. תרגי, תרגי, תרגי בלי ידיים. אל תדחוף אותה, אל תדחוף אותה. זה נראה לך הגיוני אם אתה בא ודוחף אותי? מה זה? היא דחפה אותה. אל תהיה חזק עליה, הבנת? דורון מירן, להתנהג בצורה מחפירה. מבחינתי נחצה פה קו אדום.